הילד חי, שישבח כל הבית. אנחנו לפעמים מסתכלים, מה הוא עשה לי? אבל אתה חי, אבל אתה לא מת, אבל אתה לא חולה, אתה לא מושפז, הרופא אומר, תשמעו חבר'ה, יש לו יומיים לחיות. הריאות שלך עובדות, הכבד שלך עובד, אתה רואה בעיניים, אתה שומע, אתה הולך על רגליים, מה אתה רוצה? אתה מעדיף אחרת? אז מישהו משאות, אוקיי, השם אמר לו כלל, יאללה, סע. נקסט, הבא בתור. בחיים יהיו ניסיונות, בחיים יהיו קשיים. עד מתי? עד שהבן אדם מת, ניסיונות לא יביא, לא יפסקו. אחד יעמוד ואחד לא יעמוד. הגיבור שיחוז בדברי התורה, יחוז בדברי השם, יחזיק. והמסכן יקנע, יכרע ברך לשטויות, יכרע ברך לטעויות, יכרע ברך לקשקושים של העולם הזה שהם... רבותיי, כשאדם יגיע לשמיים ויראה מה היה לו בעולם הזה, הוא יצחק. רבותיי, תחשבו איתי ביחד, אני לא אוהב אף פעם להפחיד, אבל בואו נחשוב על זה רק רגע בצורה רצינית. אם כותב הרמב"ן בשער הגמול, שאם האדם היה רואה את ייסורי גיהנום, היה מעדיף לחיות 70 שנה עם צרות בלי הפסקה של איוב. 70 שנה ייסורי איוב. אתם לא רוצים לדעת מה זה, ושלא תדעו בחיים שלכם. או שעה בגיהנום, אומר, אין אחד בר דעת שיסכים להיות בגיהנום שעה, כולם יעדיפו 70 שנה בעולם הזה, ייסורי יום. תקשיבו מה אמרתי לכם. שעה! לא יום, שעה. מה אתה אומר על שעתיים, אח שלי? שלוש שעות? ארבע שעות. אח שלי, אתה יוצא מתוגן. אתה יודע על מה אני מדבר? אז מישהו ביסע אותך, יגיד לך בשמיים, מה אתה אומר? תראה למטה מישהו, וזה אותך או שמכסים אותך פה לתיגון, מה אתה אומר? תוריד אותי למטה, שיבוזו אותי כל הגלובוס, והכל בסדר. אנחנו לא נורמלים, אני אומר לכם, אתם יודעים למה אנחנו לא נורמלים? כי אנחנו פשוט לא מפנימים את זה, מה שהולך לקרות שם למעלה. השכר הגדול למי שמעביר על חטאיו, שיודע להעביר על מידותיו, ואוי ואבוי, למי שלא. זה מחליף לך דברים כאלה, אז שחרר אח שלי. תעביר! והחוכמה היא גם לא לשמור בלב. לא להגיד, בסדר, שתקתי, אבל חכה, חכה, חכה. כלל אותו, כלום, פסע. השם אמר לו כלל, זה לא קשור אליו בכלל. שום דבר. ואני לא אמנע מלהטיב איתו, ואני לא אמנע מלומר לו, הכל בסדר. כמה כוח נדרש לדבר כזה?